היי, את. כן, כן. את שמיניסטית? מתלבטת? יש מלא אפשרויות. גנים, בתי ספר. נוער בסיכון, קומונה. האמת, הכל חשוב. אבל יש רק מקום אחד שבו אנחנו נוגעים בנקודה הכי עמוקה שלנו. הזהות שלנו. אני מרגישה שבזהות יש לי את ההזדמנות לגשר בין פערים, לחבר קצוות. כשאני פוגשת ילד, אני מרגישה את החיבור בינינו, למסורת, לערכים היהודיים. השנה אני פוגשת חלקים אחרים מדהימים ומקסימים של העם שלי. כל פעם שאני נכנסת לכיתה, עם שופר, עם חנוכיה, עם משלוח מנות, אני רואה בעיניים שלהם שזה נוגע. אנחנו לומדים ביחד מי אנחנו, מה אנחנו, ומה בעצם הסיפור המיוחד של העם שלנו. כשאני נכנסת לכיתה, פתאום צפות הנקודות הכי משמעותיות של החיים. ועכשיו התור שלנו, להוסיף עוד קומה, של מסורת, של חגים, של זהות יהודית. בשיעורים שלנו, אנחנו לומדים מי אנחנו, מה אנחנו, ומה הנקודה היהודית האמיתית שבנו. טוב, הילדים מחכים לי, את באה?